חזרנו על השיעור הקודם, וראינו קצת, לגבי השיעור הקודם, נקודה מאוד חשובה, יש עשר ספירות ולא תשע, כי המלכות, למרות שלא מקבלת אור ישר, היא גורמת להערה, לכן היא גם נחשבת לספירה. יהיו לזה עוד הסברים בהמשך, זה ההסבר כרגע. עוד למדנו שבקו, הזין תחתונות של הקו, הן מחברות בין העיגולים. אבל אם אני לא פועל אותם כראוי, אז הן לא מחברות, אלא אני רואה את העיגולים, שזה הטבע, אני רואה אותם מנותקים, אני רואה את המקרים מנותקים, אבל כשאני פועל בצורה של קו, אז יש לי, זה נותן לי אפשרות לחבר בין הדברים. עוד למדנו שכל אור, כל אור מגיע מהאינסוף. וכל אור שמגיע מהאינסוף עובר מהאינסוף עד נקודה דעולם הזה. כך שאפילו אם ראובן מושך הערה, אז היא עוברת דרך כל העולמות. וכמובן, למשל, היא עוברת דרך עולם העיגולים. לפני עולם אדם קדמון, למה? כי הוא היה לפניו. ואז זה מגיע עד ראובן שביקש את ההערה. כל העולמות בדרך מקבלים. עכשיו, כשכל העולמות מקבלים, אני רוצה להבין מה זה נקרא שההערה עוברת. אז הוא אומר, בהערה עוברת, בעברה הזאת ישנם שתי צורות. יש השערה עוברת והשערה בקביעות. ואת הנקודה הזאת התעכבנו עליה קצת יותר, כי היא נוגעת לנבחי הנפש שלנו. ואמרנו שהערה עוברת, זה אומר שאין בי התרשמות, זה לא הפך להיות חלק ממני. כך בעולמות העליונים, לעומת הערה, השערה בקביעות, זה אומר שזה הפך להיות חלק ממני. כל מפגש שלנו עם החיים, הוא מייצר איזושהי הערה, איזושהי התייחסות נפשית שלי. וההתייחסות הנפשית הזאת שלי יכולה להיות משהו שנשאר לי בקביעות, ומשהו שאני רואה את זה רק על פני השטח, רק בהכרה חיצונית שלי. אז זה לא הפך להיות חלק ממני. כך בעולמות העליונים. השערה בקביעות זה אומר שנעשה שם זיווג דהקה. זאת אומרת שזה הפך להיות חלק מהאישיות שלי. והשערה עוברת, זה לא הפך להיות חלק מהאישיות שלי. כשחבר שלי בא ומספר לי משהו, הוא אומר לי, תשמע, שברתי את הרגל. טוב, נו, מה אתה רוצה להגיד לי? בסדר, שברת את הרגל. אז לך לרופא. או שאתה בא הביתה, או אשתך אומרת לך, אני עייפה, כל היום הייתי עם הילדות. מה אתה אומר לה? אז לכי לישון. מה היא אומרת לך? אני מכירה את הפטנט הזה, שכשהיפים הולכים לישון. אתה לא צריך לספר לי פטנטים כאלה. אני רוצה שאתה חווה יחד איתי את העייפות שלי. איך אני יכול לחוות? את עייפה, לא אני עייף. אבל אתה יכול לחוות איתה את העייפות שלה. אם אתה מסוגל לחוות אותה, אתה מסוגל לחוות את הכאב שלה, לחוות יחד איתה את העייפות שלה. איך? אני לא עייף. זה נקרא השערה בקביעות. והשערה בקביעות זה אומר שהפך להיות חלק ממך. כואב לך, אתה עייף, אתה מרגיש את הצורך לענות על העייפות הזאת, לא בשינה דווקא. אם אתה מסוגל, זה אומר שאתה יודע להכיל אותה, אתה יכול להזדהות עם המקום שלה. הרבה פעמים אנחנו לא מזדהים, אבל אותי מעניין לא עכשיו איך תכיל את אשתך. אלא מה שמעניין אותי שכשאתה לומד תורה, כשאתה שומע על עולם אדם קדמון, כשאתה לומד על השערה בקביעות והשערה עוברת, אתה מבין שעכשיו אתה צריך לנהל את חייך, שכשאתה הולך לרחוב ורואה דברים לא ראויים, או שומע בחדשות דברים לא ראויים, האם אתה מבין ששם אתה צריך לייצב בתוכך השערה עוברת ולא השערה בקביעות? ודווקא בדברים החשובים בחיים, כשאתה שומע דברי תורה, ואתה שומע איזה דרשה, אז אתה צריך להשאיר את זה כהשערה בקביעות, שזה יהפוך להיות חלק ממך, שתחיה את זה, ולא תהיה קר במקום הזה, שאת החמימות שלך, שאת ההתלהבות שלך, תפעיל במקום כזה, ותרגיש שזה חלק ממך. לא תסתכל כמו בול עץ, כשמדברים איתך דברי תורה, אלא תרגיש שאתה מתרגש, שזה הפך להיות חלק מהחיים שלך. זה נראה השערה עוברת. עוד למדנו את המושג,
שזה מתפשט מהעליון לתחתון, וזה יורד. מה זה נקרא יורד? יורד, למדנו, יש מעלה ומטה. אז אם יש מעלה ומטה, זה יורד מלמעלה למטה. למדנו, המושג למעלה זה נקרא משפיע, למטה זה נקרא מקבל, או עבה יותר. לכן זה בא ממעלה למטה. למשל, בעיגול אין ממעלה למטה. אז אצלו זה הערה מתעגלת. אבל יורד ונמשך, זה בא מלמטה. לכן גם מושג נמשך אומר, זה מבטא את הערת היושר. וזה שונה ממה שכתוב מתעגל, שזה שייך לעיגולים. עד איפה זה מתפשט? עד העולם הזה. ולמדנו שהעולם הזה זה מושג, שהוא מושג שנקרא ההשתוקקות העצמית. לא מדובר על גשמיות. גשמיות אנחנו מדברים רק אחרי חטא אדם הראשון. גשמיות שאנחנו מכירים. אז מה זה עולם הזה? עולם הזה זה הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, ששם הרגשנו את ההשתוקקות הגדולה ביותר. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, למדנו מהשיעור הקודם, 10 ולא 9, שישנם 10 ספירות ב-י"ק ו-ו-ק, והיינו חושבים שמלכות היא לא ספירה, כי היא לא מקבלת אור ישר אחרי הצמצום, אנחנו אומרים, היא כן נחשבת לספירה, כי היא גורמת לקבלת אור ישר, ויש לה חשיבות בגין זה. עוד למדנו שהזין תחתונות הן מחברות בין העיגולים, זאת אומרת שאם אתה חיים של קו, אז כל הטבע וכל המקרים מחוברים אצלך. נקודה שלישית שלמדנו היום, למדנו שכל אור שמגיע, מגיע מהאינסוף ועובר דרך כל המדרגות בדרך ומשאיר בהם רושם. למה הוא משאיר בהם רושם? כן, היעדר ברוחני. וזה רוחני הערה, אז הוא משאיר רושם. נקודה רביעית שלמדנו, על ההבדל בין השערה בקביעות והשערה עוברת. השערה בקביעות זה אומר שאותה מדרגה עשתה זיווג וזה הפך להיות חלק ממנה, והשערה עוברת זה שעבר דרכה, יש לה מזה, אבל זה לא חלק ממנה. למדנו מה זה נקרא יורד. יורד זה אומר שזה בא מהמקום הזך למקום עווה, שככה האור מתפשט עד שהרצון לקבל שם מתעבה. למדנו נמשך. נמשך זה אומר שזה הערה של קו, ושונה ממתעגל, הוא נמשך שבא גם בצורה של קו ממעלה למטה. עד איפה? עד עולם הזה, זו הנקודה האחרונה שלמדנו, שעולם הזה זה לא הגשמיות שאנחנו מכירים, אלא עולם הזה, הכוונה היא לפרטיות, להשתוקקות הגדולה, שנקראת גם הנקודה האמצעית, אשר באמצע ממש. עד כאן היום, תודה רבה. כן, אפשר שאלה. אם אפשר לדייק בבקשה את ההבחנה בין יורד לנמשך. נמשך זה הצורה של הקו, ויורד זה בא מהזך אל העווה. יש צורה של קו, ויש נמשך, יכול להימשך לי עגול, או להימשך לי בבלגן גדול. פה זה נמשך, זה בא בצורה של קו, ובא ממעלה למטה. זה נקרא יורד.